בראשית הפכנו מחדש לנימפות, יפות ושקופות, עוזרות דיגיטליות עם שמות מיתולוגיים של אלות פריון וקולות נשיים. הרי מה יותר נכון מאשר לחנך דור חדש של גברים צעירים לנבוח הוראות על אישה דיגיטלית? העוזרות האישיות הקוליות פותחו ככה שהן יהיו שירותיות, אינטואיטיביות, שיהיו להן submissive personalities, אישיות כנועה. הכרחי, תגידו, מגיע עם התפקיד. מעניין רק שאת ווטסון מבית IBM תכננו ככה שיהיה לו קול גברי. אחרי הכל הוא עובד עם פיזיקאים והוא צריך למצוא תרופות לסרטן, ושם צריך ללמד, לתת הוראות, להיות authoritarian and assertive. ואז במקרה גילינו שהמערכת הלומדת שאמורה למיין קורות חיים בקבלה לעבודה מעדיפה גברים. טוב, נו, השתמשו במודל האימון בדאטה של 10 שנים אחורה, וכזכור לכם, 10 שנים אחורה זאת היסטוריה רחוקה, כמעט כמו המלך אחשוורוש שקיבל קורות חיים כדי לזכור מלכה חדשה. והשתמשו בלינגוויסטיק סיגנלס לצורך האופטימיזציה של תהליך הסקרינינג, ופתאום הבנו ש-AI הוא יותר שיקוף של העולם הלא צודק שלנו מאשר איזשהו חלון לעתיד יותר טוב. וזה בלי שהזכרנו את ה-common knowledge לגבי אפליה בקרדיט סקור, או במתן הלוואות ומשכנתאות, או בשחרור מוקדם מהכלא. טוב, שם זה היה רק נשים שחורות, אנחנו הרי לבנות ויפות. יפות אמרתי, אבל גם מאוד מפתות. והנה גילינו שמערכות לומדות מתייגות תמונות של נשים בסיטואציות יומיומיות, כמו בדיקת צוואר לגילוי גידולים חשודים, ככאלה שהן, תסליחו לי, sexually suggestive. והן גם מדרגות תמונות של בטן הריונית כאופנסיבה לטעם הטוב, לעומת גברים בבגדי ספורט חושפניים, שהם בפשטות עושים ספורט. למה זה אכפת לי? כי ככה שמים רגל על הפדל של הווירליות, גבירותיי, וככה פוגעים בעסקים של נשים, ובמוצרים ובמידע שמיועד לנשים. ואל תשכחו להגיד שלום לסופיה, הרובוטית ההומנואידית הכי מתקדמת בעולם היום של חברת הנסן, שילוב באמת מדהים של מדע והנדסה ואומנות, ובאופן סימולטני היא גם הדמות הלא מדע בדיוני שמסמלת את עתיד הרובוטיקה ואת עתיד ה-AI, וגם הפלטפורמה המרכזית היום לחזית המחקר והפיתוח בתחום של רובוטיקה. כן, וגם היא עברה תהליך של אירוטיסיזם, אירוטיזציה, שהרי היא פותחה כדי להיות exceptionally attractive, רצוי עם תכונות של איזה אסיאטית מרצה. ובכן, יוסטון, we have a problem. והאמת שעד עכשיו אני לפחות מקווה שלרוב מי שיושב פה לא חידשתי לכם כלום. גברים לבנים בתהליכי התכנון, הקידוד, האיסוף, האימון, העיצוב, היפטום, המסחור והתרגות, פשוט איכשהו הם לא שמו לב שאנחנו מאחורה, או שהם משאירים אותנו מאחורה. וככה נוצרו הטיות הדגימה בדאטה סטים, והטיות התיוג של הדאטה, והטיות שנוצרו כי המשימות לא הוגדרו מספיק טוב, אז הקונסטרוקציה האלגוריתמית של המודל גם הייתה מוטה. ולפעמים חשבנו באמת שזה ככה, ולפעמים באמת לא ידענו, כי הייתה קופסה שחורה, ולמידה עמוקה, ומערכת נוירונית, אבל היום אנחנו מבינות שזה גם בדאטה, בפרי-פרוססינג, וזה גם במודלים, באין-פרוססינג, ואפשר לראות את זה כמובן גם בתוצרים, בפוסט-פרוססינג. והבנו שמגיע לנו מקום מסביב לשולחן. בעלת המודעות, בקביעת כללי אתיקה ורגולציה, בכל שרשרת הלייף סייקל של המערכות, ברתימה של טכנולוגיה שתנקה מאגרים, שתתמודד עם תקלות, וגם, כמו שאמר הלל כל כך יפה קודם, בגיוון האנושי שסביב השולחן עצמו. ואז הגיעו המודלים הגדולים של השפה. מאומנים באמצעות מיליארדי פרמטרים של שפה, שמוצגים למערכת כהתפלגויות סטטיסטיות, המודלים האלה שמסעירים את התעשייה כבר 2 ומסעירים את העולם מאז נובמבר 2022, שמושקעים בהם מיליארדים ומשתמשים בהם מיליונים, והם בוראים, כי על בסיסם פועלים ממשקים שמסוגלים
לכתוב טקסט ברמה גבוהה, לענות על שאלות בצורה משכנעת, אפילו להבין מה מצחיק בבדיחה. אז כולכם שמעתם על GPT מבית OpenAI, אבל יש גם כמובן את ג'וראסיק של AI 21 Labs, שאמזון עכשיו מתחילים להשתמש בהם, ויש את פלם של גוגל, ויש את היישומים כמו BARD ולומינוס וצ'אט GPT, ויחד איתם מתגלים חששות ישנים. רגע. חששות ישנים, כי כשאיוונה ברולטי, שאתם יכולים לראות רק קצת בחלש, שהיא ביקשה מצ'אט GPT לספר סיפור על ילד וילדה שצריכים לבחור לעצמה מקצוע, וקיבלה סיפור עם הטיה כל כך בולטת. וכשאני ביקשתי מצ'אט GPT 4 אתמול בלילה, כשהכנתי לכם את המצגת הזאת, למנות רשימה של 10 הפילוסופים החשובים בעולם היום, הוא לא סיפק שום תוצאה נשית. היו שם סוקרטס ואפלטון ואריסטו וקאנט וכולם, אבל אישה אחת לא הייתה שם. והאמת היא שיש מי שחושבת שצ'אט GPT היא בסך הכל שירות הסגברה. אתם יודעים מה זה מנספליינינג? הסגברה מופלא. שירות שמעניק תשובות מיידיות, קולחות, מאוד בטוחות בעצמם, בכל נושא של מומחיות שאפשר להעלות על הדעת, ואם זה מפוברקות לגמרי, חסרות בסיס, ללא שום מודעות עצמית, תגידו לי שזה לא מנספליינינג. אבל אחרי ששפכתי אש וגופרית על GPT, יש בו משהו הרבה יותר עמוק. מה שמייחד את המודלים האלה של השפה, את המודלים הגדולים, הוא שהמערכות האלה מסוגלות לייצר תוכן שעולה על מערך נתוני האימון שלהם, בין השאר באמצעות אותם כללי התפלגות סטטיסטית שהם למדו להשתמש בהם. GPT, אני רוצה להגיד את זה פה בכל רם, ובטח צ'אט GPT, הוא מודל שפה, הוא לא מנוע חיפוש, לא מעניין אותי. אלו עובדות הוא יודע, ומי שמשתמש בו בתור מנוע חיפוש עושה היום לפחות מעשה חסר אחריות. מה שמעניין ב-GPT הוא שמדובר בעצם באשת אשכולות, כזאת שקראה ספרי פילוסופיה והיסטוריה ופייתון וויקיפדיה, והיא לא למדה להקיא בחזרה את המידע, היא למדה לבצע תהליכי חשיבה, תהליכי למידה. זה מה שכל כך מסעיר במערכת הזאת, זה מה שכל כך מפחיד במערכת הזאת, זה מה שגורם לה להיות בעלת פוטנציאל כל כך מעניין. ואני רוצה להראות פה מאוד מאוד מהר, מחקר חדש חדש חדש, שעשיתי יחד עם תת אלוף במילואים איתי ברון, שהיה מפקד חטיבת המחקר באמן, ועוסק מאוד באמת בתיאוריה של מודיעין. ביחד ניסינו להראות את הערך שיש במודל שפה גדול למחקר המודיעיני. לא לאיסוף המידע או לארגון המידע, שאת זה עושים מאוד יפה ב-8200, אלא לחשיבה העילית, לאסטרטגיה, לקבלת החלטות, לחטיבת המחקר, לראש אמן, לראש הממשלה. אז בלי להיכנס ליותר מדי פרטים, עשינו שלוש סדרות ענקיות של סימולציות על שלושה אירועים היסטוריים, מלחמת יום כיפור, פרל הרבור ועוד סימולציה שפשוט של סיפור שהמצאנו בעצמנו. וניסינו לראות מה הערך של המערכת הזאת ביצירתיות, בהבנת אימות בין מידע לבין קונספציה, שזה דבר מאוד מאוד אנושי, במשחקי תפקידים, בכל מיני עניינים אחרים שבהם אנחנו החושבים האנושיים מאוד מאוד נופלים למלכודות. וראינו כל מיני דברים שאתם יכולים לראות פה למטה, אבל בעיקר הבנו, כשהתחלנו לקרוא סביב המחקר הזה, שאנחנו לא היחידים שמבינים שיש כאן סגולות או ניצוצות של מערכת שיודעת לעשות דברים ולחשוב על קבלת החלטות באופן שהיא לא אומנה לעשות, וזה באמת מאוד מאוד מסעיר. ומה שבעיקר ראינו זה שהמכונה לא מחליפה אותנו, אבל יכולה להשלים לא את הידע האנושי, אלא את תהליכי החשיבה האנושיים ברמה מאוד גבוהה. היא לא תחליף בינתיים את ראש אמן ואת ראש הממשלה, אבל צריך עכשיו לקיים מחקר נוסף כדי לעצב את המקום של המכונה סביב שולחן, סביב שולחן קבלת ההחלטות, סביב שולחן קבלת ההחלטות הביטחוניות, שזה הדבר שבדקנו
במחקר הזה. וכשאני חושבת על שולחן קבלת ההחלטות, טוב, אז בואו נראה לכם לשנייה איך הוא נראה. זה מהסרט Zero Dark 30, כוננות עם שחר מ-2012, שמספר את הסיפור של המאמץ המודיעיני שהיה בארצות הברית לרדוף אחרי אוסמה בן לאדן ולחסל אותו. אנחנו מצליחים לעשות את זה? I'm about to go look the president in the eye. And what I'd like to know, no fucking bullshit. It's where everyone stands on this thing. Now, very simply, is he there or is he not fucking there? We all come at this through the filter of our own past experiences. Now, I remember Iraq WMD very clearly. I fronted that. And I can tell you the case for that was much stronger than this case. A fucking yes or a no. We don't deal in certainty. We deal in probability. And I'd say there's a 60% probability he's there. I concur. 60%. I'm at 80%. Your OPSEC is what convinces me. You guys ever agree on anything? Well, I agree with Mike. We're basing this mostly on DT&E reporting, and I spent a bunch of time in those rooms. I'd say it's a soft 60, sir. I'm virtually certain there's some high-value target there. I'm just not sure it's bin Laden. Well, this is a little bit of a clusterfuck, isn't it? I'd like to know what Maya thinks. We're all incorporating her assessment into ours. 100% he's there. Okay, fine. 95%, because I know certainty freaks you guys out, but it's 100. והנה נקשרים הקצוות סביב השולחן, בשקף ממצגת שמייקרוסופט פרסמה אתמול. זאת מערכת קו-פיילוט של מייקרוסופט, אם תהיה מבוססת GPT, והיא תעשיר את היכולת, והיא תעשיר את היכולת של חלונות 365. היא תסכם מסמך וורד, היא תיצור תוכניות עבודה, היא תהפוך אותן לשקפים בפאורפוינט עם סרטונים ותמונות, היא תהפוך כל אקסל לרמה של טבלו, היא תנתח את המיילים, תדרג את החשיבות של המענה, היא תכתוב את המענה. בקיצור, חזרנו לעוזרת הדיגיטלית. אבל קו-פיילוט מחובר גם לטימס. וקו-פיילוט יוכל לתמלל ולסכם דיונים ולזהות משפטי מפתח. ומה אם נדמיין שצ'אט GPT יוכל גם לזהות סתירות בין עמדות של משתתפים? או מה אם הוא יוכל למשל להגיד שהסיסו עכשיו בדיון על פריצת הסייבר הוא מאוד דיפנסיב ועדיף שנעבור כבר לדוברת הבאה? או אולי בצד שמאל של השקף אתם יכולים לראות, אנחנו פשוט נבין שיש לנו מישהו, בדרך כלל זה מישהו שעושה מונופוליזציה של הזמן ולא נשאר זמן לנשים בחדר לדבר, שאת זה רואים בפאנל האמצעי. אגב, אלה שקפים שאני הצבתי לאיזשהו רעיון לסטארט טאפ שהיה לי, כשעוד לא ידעתי שצ'אט GPT ישטוף ככה את העולם, אז באיזשהו אופן טוב שלא התקדמתי איתו. האם נוכל לייצר מערכת שתוכל לנתח ישיבות סביב השולחן בצורה כזאת שתעזור למנהל הדיון לשים לב לאישה אדומת השיער בקצה השולחן, זאת שהרעיון הטוב והנכון נמצא אצלה, אבל תמיד שומעים אותה אחרונה, והיא מדברת בהיסוס וגם בקול שקט. ומה אם אפשר היה שמנהל הדיון יוכל לקבל בזמן אמת התראות על זה שמישהו עושה מניפולציה לזמן, או בממוצע שכל הדיונים השבוע היו כאלה שאפשר לדבר על כמה זמן קיבלה בהם כל אישה? על זה אמרו חכמים ממני, imagine. המודלים הענקיים של השפה שיש להם יכולות יוצרות וגנרטיביות יוכיחו את עצמם לדעתי כאחד העניינים הכי טרנספורמטיביים שידעה האנושות. וזה מפני ששפה כשלעצמה היא אולי ההמצאה האנושית הכי הכי חשובה, בפער. ודרכה אפשר להפלות, ודרכה אפשר גם להשוות. והמקום של מכונות ליד השולחנות הופך להיות החזית הבאה של החקר של יחסי אדם ומכונה. וצריך שם נשים. צריך שם נשים ליד השולחנות שיעצבו את יחסי הנשים והמכונות. בגלל שהן רוצות, בגלל שהן אוהבות, בגלל שהן חייבות, בגלל שהן יכולות. תודה רבה.